הנה, אתה בשידור חי. זאת הקטנה שובבה, היא שובבה הקטנה. כולם שובבות, הקטנות האלה. היא, תראה, תראה, תראה מה היא עושה. איזה שובבה. כבשה פועה בדיר. איזה מיזה. חצר הישנה של אנשי אמר, הרבה התיישבות, חלוצים, מייסדים, הרבה יופי בעין, שילוב של חדש וישן, אבל זה המקום להגיע, לבקר, לראות ולהנות.